כולה. אם זה, אתה מסמן לי לעצור. לא נראה לי שיצאים, אבל בסדר. ערב טוב, צופים יקרים, קהל קדוש, ראשית, אנחנו שמחים בארגון קרבנו להגיש בפניכם ביום הגדול והקדוש הזה את מיטב הרבנים והמרצים בארץ, שנותנים לנו קצת מדמותו של התנא האלוקי הקדוש, רבנו שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אמן, כן יהי רצון. אני רוצה היום בעזרת השם ביחד איתכם קצת ללמוד מיהו רשב"י, תורתו, הנהגת חייו, ולנסות כמובן לקחת את זה לחיים שלנו אנו, ולא להגיד היה גדול כזה, אשריו וכו', אלא איך אנחנו יכולים לקחת את זה באופן אישי לחיי היום יום שלנו. שולחן ערוך בסימן תף צד ג' מביא שביום למד ג' בעומר מרבין בשמחה. למה? משום שפסקו מלמות. תלמידי רבי עקיבא, 24,000 תלמידים, ביום ל"ג בעומר פסקו מלמות, אז אנחנו מרבים קצת בשמחה. שואל שם במקום הפרי חדש, איזה שמחה יש פה? והרי 24,000 תלמידים נפטרו, וזהו, לא היה כבר מי שיפטר עוד מן העולם. מה השמחה הגדולה פה? אומר האחידה הקדוש, השמחה הגדולה שרבי עקיבא, אחרי טרגדיה כל כך נוראה, הוא לא הרים ידיים ואמר, זהו, אני נכשלתי בתפקידי, הלכו 24,000 תלמידים, כנראה שזה לא הייעוד שלי, כנראה שזה לא בשבילי, כל מיני מילים כאלה ואחרות, והיה חס ושלום מתייאש והולך, ולא היה מי שימשיך ויעשה לנו את השס הגדול שלנו, אלא הוא הלך עם כל הכוחות לרבותינו שבדרום, והעמיד 5 תלמידים שמהם יצא כל השס. זה השמחה. ככה אומר החידה. לכאורה, אנחנו היום, ביום ל"ג בעומר, במה אנחנו שמחים? תשאל כל ילד קטן, תשאל כל אחד מעם ישראל, היום לצערנו, בגלל המצב, לא זכינו לעלות לקברו של הרשב"י, אבל כולנו יודעים שביום ל"ג בעומר, זה יום הפטירה של הרשב"י, ואנחנו שמחים? הילולה של רשב"י. מרן, בסימן תף, קוף פי מביא שביום שנפטר בו צדיק זה יום שראוי לעשות בו צום. שם מרן מביא את העניין, את הפטירה של אהרון הכהן, משה רבנו זין באדר, כולנו יודעים שיש הרבה שמקבלים על עצמם יום צום ביום הזה. לכאורה מה שונה רשב"י שביום ההילולה שלו כל עם ישראל שמחים ושרים ומדליקים מנדורות להילולת משה רבנו, שאנשים, ומרן כותב שכדאי לצום בו ביום, מרים הנביאה, אהרון הכהן וכו'. מה שונה רשב"י? אור החיים הקדוש מביא שמשה רבנו עלה למרום 40 יום ו-40 לילה. אומר אור החיים הקדוש שכל 10 ימים משה רבנו למד חלק מהפרדס. אנחנו יודעים שיש לנו חלק פרדס, פשט, רמז, דרש, סוד. כל 10 ימים משה רבנו למד במרום חלק מהתורה שלנו, 10 ימים, פשט, רמז, דרש וסוד. הסוד זה החלק של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו יודעים שמשה רבנו נפטר, נשכחו כ-3,000 מלאכות שמשה רבנו העביר לעם ישראל, והיה צער גדול. ועל זה הייתה הצער שנשכח תורה מישראל. עכשיו שאנחנו אבלים בימי ספירת העומר על 24,000 תלמידי רבי עקיבא, על מה אנחנו אבלים? על חוסר התורה שיש לנו. על התורה שהפסדנו, על השס שבנוי מ-98 תנאים שיכולת להיות לנו שס עם 24,000 תלמידים. על זה אנחנו מצטערים, על זה אנחנו אבלים. ולכן ביום הצדיק משה רבנו או שאר הצדיקים שנפטרו אנחנו אבלים, כי אם היו חיים יכלו להביא לנו עוד תורה. מה שאין כן ביום פטירתו של הרשב"י הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו שמחים שבו ביום נתגלה הסודות התורה, שזה החלק של הסוד שבתורה, הזוהר הקדוש שהוא חיבר, זה השמחה הגדולה שבפטירה שלו התגלה סודות התורה. לכן הרשב"י שונה משאר הצדיקים, שבהילולה שלו אנחנו שמחים ומדליקים מדורות להראות את האור הגדול של הרשב"י שהביא לנו לעולם בזכותו. ידועה הגמרא במסכת שבת דף למד גימל, לא סתם למד גימל, ל"ג בעומר למד גימל, שם מסופר על הרשב"י הקדוש שהוא ישב ביחד עם רבי יהודה ורבי יוסי, והם דיברו שם, האם רומי
תקנו מרחצאות וקשרים בשבילם, או בשביל באמת לא יהיה לה, או לא יהיה לציבור. אז רבי יהודה אמר את הצד שלו, רבי יוסי אמר את הצד שלו, ורשבי אמר שכל מה שעשו, עשו רק בשבילהם. היה שם ביניהם גם, ישב איתם יהודה בן גרים. יהודה בן גרים שמע את זה, הלך וסיפר מה שהוא שמע בשיחה שם. הוא סיפר שרשבי אמר שרומי לא עשו את זה לטובת הציבור, רק בשביל עצמם עשו את זה. הלכו, שמעו את זה מהמלכות, והלכו לחפש את רבי שמעון. אמרו, רבי יהודה ששיבח יעלה, רבי יוסי ששתק יגלה לציפורי, ורבי שמעון שגידף רוצים להרוג אותו. רבי שמעון שמע את זה, הלך והתחבא ביחד עם בנו רבי אלעזר, חבא בו בכנסת. גם מספרת שאשתו של רבי שמעון הייתה מגיעה, נותנת להם אוכל. יום אחד רבי שמעון אמר לבנו רבי אלעזר, בוא נלך למערה, בוא נתחבא. אמא עכשיו מביאה לנו אוכל. יום אחד הרומאים יתפסו אותה, יגידו לה, לא, איפה, איפה אתה לקחת? איפה הם מתחבאים? מכאן גם הגמרא לוקחת, יש לנו את המאמרה הידועה, גם אצל רבי מאיר זה מוזכר, אצל ברוריה, וגם כאן שרבי שמעון אמר, נשים דעתן קלה, הם יענו אותה והתגלה שאנחנו פה ויתפסו אותנו. לכן רבי שמעון ברח ביחד עם רבי אלעזר, ברחו למערה. והיו שם 13 שנה, כמו שאנחנו יודעים. שואל רבי יונתן אייבשיץ, מספרו יערות דבש, שואל רבי יונתן אייבשיץ, תגידו לי, רבי שמעון היה אחד שלא מפחד מאף אחד. הגמרא מביאה בירושלמי מסכת שביעית, הגמרא מביאה שם את הסיפור שהיה בעיר לוד, שהיה שם מגפה נוראה, רבי שמעון היה שם, בא מלאך המוות, רואה אותו רבי שמעון, אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, יש מגפה נוראה, אני באתי לקחת, להרוג אנשים. אומר לו, סילק אותו משם רבי שמעון, לך מפה מהר, תגיד לקדוש ברוך הוא שאני סילקתי אותך. והשטן בעצמו פותח פוחד מרבי שמעון ובורח. הזוהר מביא שבאיזה דרגה מסוימת רבי שמעון גדול למשה רבנו. משה רבנו היה צריך בזמן המגפה לקחת כתורת ולעבור בין המתים בשביל להטוות העצר המגפה, ואילו רבי שמעון מספיק, הוא נלחם עם השטן, אומר לו, לך מפה, הוא הולך, בורח. עוד מסופר, ברגע שרבי שמעון יצא מהמערה, רבי שמעון רצה לתקן משהו, אמר, אני רוצה לעשות משהו לטובת הציבור, אז אמרו לו שיש איזה שביל בטבריה, מקום שרבים לא יכולים לעבור שם הכהנים, בגלל שחוששים שיש שם עצמי מתים, שיש שם מתים שקבורים שם. ידוע שרבי שמעון בא ופיזר שם תורמוסים, וכל מקום שהיה מת הוא צף. מספרת הגמרא בירושלמי שהיה איזה גוי אחד שרצה לצחוק על רבי שמעון. מה עשה? אחרי שרבי שמעון ניקה שם, לקח מת אחד, קבר אותו שם, ואמר רבי שמעון, מה זה? רבי שמעון ראה את זה ברוח הקודש, אמר, עליונים למטה, תחתונים למעלה. אותו גוי נכנס באדמה, ואותו אחד שמת קם, נייר את הבגדים והלך הביתה. שואל רבי יונתן אייבשיץ, תגיד לי, רבי שמעון בר יוחאי לא רואה אף אחד, לא מפחד, לא ממלאך המוות, רואה בן אדם ברחוב, מת, אומר לו קום, לך. רואה בן אדם הולך, אומר לו תמות, מת באותו רגע, עשו אותו גל של עצמות. ממה רבי שמעון בר יוחאי פחד? אתה מפחד מהמלכות? מי יכול להתעסק איתך בכלל? אל היסוד הגדול, אומר רבי יונתן אייבשיץ, רבי שמעון לא פחד. רבי שמעון פשוט הבין שיש מסר מן השמיים שרוצים שהוא ילך וילמד תורה ביחידות בלי הפרעה של אנשים בשביל שיוכל להתעסק בתורה הקדושה. לא בגלל שהוא פחד ואמר וואי אמא למה יעשו לי הרגו אותי, הוא לא רואה אותם, הוא לא מפחד מהם בכלל. אבל הוא הבין, זה רמז משמיים, הוא אומר טוב, אם הקדוש ברוך הוא שאני נלך להתפלל ללמוד ביחידות ביחד עם הבן שלי בסדר גמור, אני מקבל עליי את הגזרה. וככה רבי שמעון הלך ולמד במשך 12 שנה. אומר הזוהר הקדוש שבכל יום היה מתגלה לרבי שמעון בר יוחאי פעמיים ביום אליהו הנביא והיה מלמדו תורה. רבי שמעון בתוך המערה בלי מינימום של דברים, מים במסורה וחרובים, בלי בגדים, נמצא בתוך החול בזמן קריאת שמע, עולה ומתלבש קורא קריאת שמע, מתפשט, יורד בחול, פשוט לבטל את העולם הזה, לא נשאר כלום, רק כל כולו עוסק בתורה ויראת שמיים. 12 שנה הוא נמצא במערה ולומד תורה, ושם הוא זוכה לחבר ולהוציא לאור העולם את הזוהר הקדוש, את החלק של הסוד בתורה שלנו. והוא יוצא אחרי 12 שנה, והוא יוצא ביחד עם אלעזר בנו, מסתובבים, רואים אנשים עובדים, חורשים,
תגיד לי, מה הם נורמליים? רבי שמעון איבד את העניין של העולם הזה. איך בן אדם יכול לעזוב את התורה ולשבת ולעמוד ולזרוע ולחרוש? תגיד לי, מה הם עושים? רבי שמעון, מה קרה? כל מקום שמסתכלים הוא ורבי לזר, שורפים אותו. אמר להם, יצא בת קול משמיים ואמרה, תגידו לי רבי שמעון, מה, באתם פה לשרוף לי את העולם? תכנסו בפנים בתוך המערה שוב. חזרו לתוך המערה, עוד שנה, אמר משפט רשעים בגיהנם, 12 חודש, גם אנחנו, אנו שלנו 12 חודש. אחרי 12 חודש הם יוצאים מהמערה, והם הולכים שוב, עד שהם רואים איזה יהודי אחד בערב שבת רץ עם שתי בדי הדס בידיים שלו. ואומרים לו, רבי יהודי, לאן אתה רץ? אומר להם, מה נכנס שבת? אני רץ לקחת הדסים לכבוד שבת? ולמה אתה צריך שתיים? אמר להם, אחד כנגד שמור, אחד כנגד זכור. אמר רבי שמעון לבן שלו, אתה רואה? בבקשה, תראה שעם ישראל לא מעניין אותם רק דברים גשמיים, חרישה וזריעה וכו', אלא גם יש בהם דברים תורניים, דברים של קדושה, של חיבור לקדוש ברוך הוא. יש את המחלוקת הידועה במסכת ברכות דף למדי בין רבי ישמעאל לרבי שמעון בר יוחאי. מחלוקת ידועה. האם אדם צריך רק ללמוד תורה וממילא הפרנסה תגיע עד אליו, או שצריך לשלב תורה ביחד עם דרך ארץ, עם עבודה, וממילא זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. הגמרא מביאה במסכת ברכות דף למדי, אני אקרא לכם. רבי חנינא בר פפא רמי, הקשה, כתוב בפסוק, ולקחתי דגני ביתו, וכתיב, ואספת דגניך. לקשי, אומרת הגמרא, כאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, וכאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, עד כאן זה לא קשור. עכשיו מתחיל העניין שלנו, תנו רבנן, ואספת דגניך, מה תלמוד לומר? לפי שנאמר לו יום הוא ספר התורה הזו מפיך, יכול דברים ככתבם, תמוד לומר ואספת דגניך, נק בהם מנק דרך ארץ. דברי רבי ישמעאל, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אפשר אדם חורש בשעת חרישה, וזורע בשעת זריעה, וקוצר בשעת קצירה, ודש בשעת דישה, וזורע בשעת הרוח, תורה מתה עליה, אלא בזמן שישראל אוסרים את צונו של מקום, מלאכתה נעשית על ידי אחרים, שנאמר, ועמדו זרים וראו צונכם. בזמן שאין ישראל עושים את צונו של מקום, מלאכתה נעשית על ידי עצמם, שנאמר, ואספת דגניך. ולא עוד אלא שמלאכת אחרים נעשית על ידן, שנאמר, ועבדת את אויביך. יש פה מחלוקת בין רבי שמעון בר יוחאי לרבי ישמעאל. יש לנו פסוק אחד שכתוב, ואספת דגניך, משמע שאתה צריך לצאת לעבוד, לאסוף. יש לנו עוד פסוק שכתוב, לא ימוש ספר התורה הזה עם פיך ומפי זרעך. לא ימוש משמע, הפשט של המקרא, הלו, שב תלמד, אל תעזוב את הספר. איך זה ילך? רבי ישמעאל אומר, לא, אתה צריך לשלב. אתה צריך ללמוד תורה ולשלב וזה מנהג דרך ארץ. רבי שמעון בן יוחאי יש לו קו ברור, אומר, אין דבר כזה תורה עם דרך ארץ. יש תורה, תורה ותורה. ולכן רבי שמעון לא היה מסוגל להבין את זה, שהוא יצא מהמערה, איך יכול להיות שבאנם עובד? אפשר לומר, שיכול להיות שבאמת זה היה הסברה הראשונה של רבי שמעון, שהוא יצא אחרי 12 שנה במערה, שהוא לא הסכים לקבל את הסברה הזאת, איך בן אדם משקיע בעולם הזה. איך אתה משקיע בעולם הזה? שב תלמד תורה. ואחרי שנה שהוא ישב עוד פעם במערה, שבת כולה אמרה לו, באת להחריב את עולמי? אז הוא הבין שגם אותו יהודי שרץ עם בדי הדס, למרות שהוא לא לומד כל היום, יכול להיות שהוא עובד לפרנסתו, אבל גם הוא, יש לו חלק לשם שמיים. אפשר לומר, עכשיו עולה בסייעתא דשמיא, שאחרי שנה שהוא ישב בפנים, הוא הבין את הסברה של רבי ישמעאל. זה שמה שהגמרא אומרת, הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידם, כרבי שמעון ולא עלתה בידם. בשביל להיות בדרגה של רבי שמעון בר יוחאי, לשבת וללמוד ולעסוק בתורה ולדאוג ולא לדאוג והפרנסה תגיד עד אליי, אתה צריך להיות בדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. מי יכול להגיד שהוא בדרגה כזאת? רבי שמעון לא הצליח להבין איך יכול להיות בן אדם שנמצא באוצר בעולם הזה שכל מילה של תורה, שכל דבר של תורה הוא שווה נצח, ואדם עוזב אותו והולך, אתה זורע, אתה קוצר, אתה עובד, אתה משקיע, מתי יש לך זמן ללמוד? הוא לא הבין את זה. והקדוש ברוך הוא שלח אותו בפנים. ולכן הגמרא אומרת, הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידם, כי רבי שמעון לא עלתה בידם, כי באמת זה מעל דרך הטבע שאדם 24 שעות יישב ויהיה דבוק בתורה הקדושה, זה צריך להיות בדרגה של רבי שמעון. רבי שמעון רק בסיבוב שני אחרי שהוא יצא, הוא הבין, אני מבין שכנראה שלא הרבה יכולים להיות בדרגה הזאת ולהיות כל היום שקודים בתורה, אבל לפחות גם שהם עובדים,
גם שלוקח עכשיו הדסים, המחשבה שלו היא מה? לשם שמיים. גם שאדם עובד, הוא אומר, אני עובד בשביל מה? אני עובד שיהיה לי כוח. אני עובד שיהיה לי פרנסה לאחריות הילדים שלי שיוכלו ללמוד תורה. אני עובד שאני אוכל ללמוד. שחז ושלום לא יקבץ נדבות ולא יגיע למצב שפת לחם. אם המטרה שאדם יוצא לעבודה היא בשביל שהיא תביא אותו למצב של שמירת המצוות, של לימוד התורה, בסוף רבי שמעון הבין, אתה רואה רבי לזר, תראה איזה יופי. תראה, אותו יהודי שרץ עם בדי הדס לברחוד, כביכול זה נראה, אדם רצת עם הדסים בשוק, נראה משהו גשמי, אבל תראה, המחשבה שלו היא רוחנית. אתה יכול לראות אדם שעובד, אבל כל כולו בתוכו הוא מגעגועים לקדוש ברוך הוא. כמה אמוראים ותנאים מצאנו שהיה רבי יוחנן הסנדלר, זה היה תחיית, כל מיני מלאכות כביכול בזויות, אבל הוא תופר ומייחד ייחודים. אדם יכול להיות בשעת העבודה, אבל כל כולו נמצא עם הקדוש ברוך הוא. זה עשו כרבי ישמעאל. זה רבי שמעון הבין שלהגיע לדרגה שכל היום להיות לא בנמצא. אבל להיות עובד וביחד לשלב את זה עם תורה ולחיות תורה, להבין שאני עובד בשביל תורה, זה רבי שמעון הבין. הגמרא מביאה שמשה רבנו עלה למרום, הגמרא בשבת פרחת מביאה שמשה רבנו עלה למרום בשביל לקחת את התורה הקדושה. באו המלאכי השרת ואמרו לו, ריבונו של עולם, תורה הזאת שגנוזה תתקעה דורות בבית הגנזים שלך, שאנחנו משתעשעים בה, אתה רוצה לבוא ולהתנהל לידי בשר ודם? תגיד לי, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה פה בכלל? התורה היא שלנו. משה רבנו פחד מאוד, פחד שמא ישרפוני באבל שבפיהם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אחזק בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. לכאורה, תמוע פה השאלה. הרי מלאכי השרת באו ושואלים את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש לך כזאת מתנה? מה, אתה הולך ולתת אותה לבשר ודם? ואילו הקדוש ברוך הוא, מה אומר להם? מה אומר? משה רבנו, תעלה להם תשובה. שאלו אותך שאלה, ריבונו של עולם, למה אתה לא עונה? תענה להם. למה אתה שולח את זה למשה רבנו? משה רבנו פוחד. אלא הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את משה רבנו. משה בני היקר, תדע לך. שתורה קונים במלחמה. אתה מפחד מהמלאכים, אתה לא יודע מה לענות להם לכאורה, אתה פוחד מהם שמא ישרפוני באבל שבפיהם, אז תדע לך, אל תפחד. כי תורה קונים רק במלחמה, רק ביזע, רק עם יעדים ברורים, רק לכאורה אני מפסיד עולם הזה, רק להילחם עם ניסיונות, רק להילחם עם היצר הרע, רק ככה אתה תקנה עולם הבא. ואז משה רבנו מחזיק בכיסא הקדוש ברוך הוא ועונה להם תשובה. אומר להם משה רבנו למלאכים, תגידו לי, כתוב בתורה, לא תרצח, לא תנף, שמור את השבת, כבד את אביך ואת אמך, האם שייך בכם המלאכים את הדברים הללו? אתם מלאכים, לא שייך בכם, אין לכם קינה, לא שנאה, לא תחרות, שום דבר לא שייך בכם. התורה הזאת אצלכם היא כשעשוע, אתם משתעשעים בתורה. אצלנו התורה היא חובה, אם אין לנו את התורה, אנחנו נעלמים, אנחנו נרסים, אנחנו יכולים להיות פירי אדם בלי התורה. והראיה, הגמרא מסכת פסחים דף קי"ב מביאה שרבי עקיבא היה בבית האסורים. בא אליו רבי שמעון בר יוחאי ואומר לו, רבנו, למדני תורה. אמר לו, אני לא יכול ללמד אותך תורה. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, רבי, תלמד לי תורה, אם לא תלמד לי תורה, אני אלך ומסור אותך לאבא שלי, ליוחאי, שהיה עובד במלכות. אני אמסור אותך אליו, אני גלשינו עליך. שואל המערשה במקום, כאילו מה רבי שמעון מאיים על רבי עקיבא? רבי עקיבא כבר נמצא בבית הסוהר. מה עוד יכולים לעשות לו? אני מביא שם שיכולים להחמיר בעונש שלו. אבל זה לא הנקודה. תגיד לי, רבי שמעון, מה אתה מאיים על רבי עקיבא? כאילו, הרב שלך, מה אתה אומר לו? אם לא תלמד את תורה, אני אמסור אותך? איפה הדרך ארץ? איפה הכבוד? אלא היסוד הוא גדול, הוא ברור. רבי שמעון יודע שבלי תורה אני יכול להגיע למצב שאני אמסור אותך למלכות. אני יכול להגיע למצב להיות חס ושלום פרא אדם. רק מה שעושה אותי בן אדם זה התורה הקדושה. ואם אתה לא תלמד אותי, אני לא יודע לאן אני אגיע. אני לא מוותר לך. בבקשה, תלמד אותי תורה. אני יודע שתורה קונים רק בעמל. וזה משה רבנו מבין שהקדוש ברוך הוא אומר, תחזיר להם אתה תשובה. אני רוצה שאתה תילחם, וזה מה שכתוב בתהילים. עלית למרום, שבית השבי.
משה רבנו כביכול לקח בן אדם בשבי, בשבי לוקחים דבר בכוח. לא, אף אחד לא בא אליך, בוא תהיה אני שבוי שלך. שבי, אתה נכנס למלחמה, לוקח אנשים בכוח לשבי. וזה הסוד הגדול של רבי שמעון. שאדם לומד תורה, הוא צריך לדעת, צריך לקחת שבי. אחוז וכיסה כבודי וענה להם תשובה. צריך לדעת שאין דבר כזה שתורה באה בקלות. תורה שבאה בקלות לא נשמרת לאדם. דווקא תורה שבאה באף, דווקא תורה שבאה ביזע, תורה שבאה בעמל, זאת היא רק תורה שנשארת לאדם. גדולי ישראל, כולם מספרים שדווקא השנים שהיה להם קשה, שהיו רודפים אותם, שהם היו עניים, שהם היו בלי שום דבר תומך וסועד, זה הימים שהתורה הזאת לא תשכח מהם. רבי שמעון אומר, ועלית מרום שבית השבי, היסוד הגדול, שאדם צריך לשבות אליו שבועים. כל אדם ביום שלו הוא עסוק, הוא עובד, הוא עם המשפחה, סידורים, אירועים, דברים, ברוך השם התקופה האחרונה קצת עשתה לנו פאוס, וקצת היפסה אותנו מהחיים, אבל אדם נורמלי, יש לו יום עמוס. אומר רבי שמעון, אם אתה לא תיקח לעצמך, תשווה שבועים אליך, ותבוא ותגיד, אני לא מעניין אותי מהשעה הזאת עד השעה הזאת אני בשיעור תורה, מהשעה הזאת עד השעה הזאת אני לומד תורה, משעה הזאת יש לי חברותה, בשעה הזאת אני שומע שיעור, בשעה הזאת אני הולך לבית הכנסת, תדע לך לא יצא ממך כלום. רבי שמעון בר יוחאי יודע על עצמו, שאם אני לא אבוא לרבי עקיבא ויתחנן אליו שילמד אותי תורה, אני יכול אני בעצמי להגיע למצב שאני אמסור אותו למלכות. רבי שמעון, רבותיי, לא אנחנו. רבי שמעון יודע שהוא לא ילמד תורה, הוא יוכל להגיע למצב שימסור את הרב שלו למלכות. מפחיד, מפחיד. אם אנחנו נתבונן בזה ונבין שאנחנו צריכים רק להילחם, לדעת שעוד משנה ועוד גמרא, הקדוש ברוך הוא עכשיו, בעזרת השם, לאט לאט אנחנו רואים שיורדים לנו כל המגבלות של הדברים, בעזרת השם נזכה בקרוב לחזור לשגרה. אבל זה לא המטרה, השגרה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחזיר אותנו לאותו מצב שהיינו בו. מה, סתם עבר תקופה וזהו, כאילו לא קרה כלום. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מה אנחנו לוקחים איתנו. האם אנחנו נחזור לשגרה, בעזרת השם בית הכנסיות, נמשיך חד ושלום לדבר בית הכנסת? האם נחזור לשגרה, האם נחזור לשיעורי תורה שהיינו בהם? או שכבר התרגלנו בתקופה הזאת להיות בבית ולהיות בכל מיני עסקים ולהיות בכל מיני דברים ואז אנחנו לא נחזור לשיעורי תורה? אותו אחד שגם יחזור לשיעורי תורה שלו בעזרת השם, האם הוא יוסיף עוד שעות לתורה? או שיגיד זה מספיק לי, קודם כל שאני אעזב בזה? לא. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהשגרה בשביל להכניס אותנו לשגרה חדשה. שעשינו פאוס בחיים להראות, הנה ריבונו של עולם, הבנו מה אתה רוצה מאיתנו, עכשיו אנחנו רוצים להתחיל דף חדש. רבי שמעון יוצא מהמערה, מספר את הגמרא בשבת למדה שם, שהוא הולך ברחוב והוא רואה את יהודה בן גרים, אותו אחד שבעצם בגללו שמעו עליו המלכות ורדפו אחריו. הוא רואה את יהודה בן גרים ואומר, זה עוד מסתובב ככה ברחוב? נתן בו עיניו ועשה עוגל של עצמות. שואל החפץ חיים, איך רבי שמעון לכאורה הרג את יהודה בן גרים? הרי זה כביכול קבלת לשון הרע, איך רבי שמעון קיבל את זה? אומר החפץ חיים, הרי רבי שמעון שדיבר את הדברים, הוא דיבר את זה בפני שלושה תלמידי חכמים. אנחנו יודעים כלל שכל דבר שדובר בפני שלושה, לא שייך בו לשון הרע, מותר לפרסום. אומר החפץ חיים, כל זה דווקא באנשים פשוטים, אבל אנשים ירא שמיים תלמידי חכמים, גם אם שזה נמסר בפני שלושה, זה אמור להיות סגור בחדר הזה. מה אתה הלכת יהודה בן גרים והלכת לספר? בגללו הניש אותו רבי שמעון בר יוחאי. ומה העניין שהוא עשה אותו גל של עצמות? רש"י כשם כותב, כמי שנפטר לפני שנים רבות. מה רש"י באמת תול הדברים האלה? מה העניין? יש כמה מקומות, יש מקומות שכתוב שרבי שמעון, או תלמיד חכם אחר, שהקפיד על בן אדם, כתוב ונח נפשה. ויש מקומות שכתוב עשה עוגל של עצמות. מה ההבדל בין נח נפשה לבין עשה אותו עוגל של עצמות? נח נפשה, הרג אותו באותו רגע, נפטר. גל של עצמות זה כאילו נפטר לפני קדום. מה העניין באמת שרבי שמעון עשה אותו גל של עצמות? אומר שם, כמדומני היחידה אומר, שרבי שמעון עשה אותו גל של עצמות כאילו שיפטר מזמן, שאם יבואו, ויראו את יהודה בן גרים שרבי שמעון הרג אותו, תגידו למלכות, הנה בבקשה, הוא איך סיפר? הנה תראו, עכשיו התחיל להרוג פה אנשים. מה?
רבי שמעון עשה אותו גל של עצמות, שמישהו יבוא ויגיד, זה איזה נפטר עכשיו, זה נפטר לפני כמה עשרות שנים. לכן רבי שמעון עשה את זה בצורה הזאת. יש נקודה מאוד מעניינת. מה רבי שמעון הרג את יהודה בן גרים? למה הוא כעס עליו? הרי רבי שמעון היה צריך לצאת, לראות את יהודה בן גרים, ומה לעשות? לחבק אותו. אשריך! בזכותך נכנסתי למערה. בזכותך זכיתי לחבר את הזוהר הקדוש. למדתי 13 שנה עם אליהו הנביא פעמיים ביום. זכיתי לחבר את הזוהר הקדוש. בזכותו. אם רבי שמעון לא היה נכנס למערה כביכול, לא היה מתחבר לזוהר הקדוש, אז רבי שמעון היה צריך הפוך, להודות לו. וכמו שהגמרא מביאה שהוא יצא מהמערה, בא אליו חמיב ורבי פנחס בן יאיר ושמח בו, אמר לו, ראה אותו והתחיל לקלח אותו וראה את כל הפצעים שבו ואת כל החתכים שבו, אמר לו, מה זה, מה קרה לך? אמר לו רבי שמעון, אם לא ראיתני בכך, לא הגעתי לכך. אם לא ראיתי אותי במצב כזה שמסרתי נפש, לא הייתי מגיע לאן שהגעתי. אז רבי שמעון בעצמו מודה שבזכות זה שהוא שעה במערה, הוא הגיע לאן שהוא הגיע. אז למה רבי שמעון בעצם כועס על יהודה מגרים? הוא היה צריך לשבח אותו. ועוד, שהגמרא מביאה שלפני שרבי שמעון נכנס למערה, כל מה שרבי פנחס בן יאיר היה מקשה קושייה, כמו שרבי שמעון היה מקשה קושייה, רבי פנחס היה מתרץ עליו 12 קושיות. כשהוא יצא מהמערה, כל קושייה שמקשה רבי פנחס, מתרץ עליו 24 קושיות. נו? תראה איזה גדולה, תראה איזה תורה קנית בתקופה הזאת. וכל זה בזכות מי? יהודה בן גרים שהלך ולשין. אם יהודה בן גרים לא הלך מלשין, רבי שמעון כביכול היה נשאר בלימוד הרגיל שלו. זה מה שהכניס אותו למערה ויצא ממנו התורה הגדולה הזאת. אז למה רבי שמעון כעס על יהודה בן גרים, רבותיי? ותשמעו תשובה שכמה צריכה לחזק אותנו להבין מה זה. אם באמת רבי שמעון אחרי 13 שנה שהוא רואה מה הוא הצליח ללמוד במערה, הבין איזה מעלות הוא הגיע, היה שמח בזה, מה הוא היה עושה? נכנס עוד 13 שנה, נכנס עוד תקופה. הרי מצינו אצל רבי עקיבא, ש-12 שנה הלך ולימד תלמידים, בא לביתו ושמע את השכן, אומר לאשתו, טוב שעשה אבא שלך שנידע אותך מהנכסים. תגלי בבקשה איזה חתן מצאת לך. 12 שנה זרק אותך. מה זה? כמו זה אלמנה. ובדיוק רבי עקיבא בא לבקר והוא שומע את השיחה הזאת מאחורי הדלת. ומה היא אומרת לו? אני אומרת לך שאם בעלי היה שומע אותי, הייתי אומר לו, עקיבא, לך תלמד עוד 12 שנה. ומה עושה רבי עקיבא? אפילו לא דופק בדלת. אפילו לא אומר שלום, עושה סיבוב וחוזר לישיבה עוד 12 שנה. אז גם פה, אם באמת רבי שמעון היה מבין כל כך כמה הוא השיג במערה ב-13 שנה, לכאורה, גם פה הוא היה נכנס עוד 13 שנה ללמוד במערה. למה הוא לא נכנס? אלא שמעתי דבר נורא, אני לא זוכר בשם מי זה, אבל רבי שמעון אומר, יהודה בן גרים בגללך נכנסתי למערה, מנעת ממני 13 שנה לימוד תורה ברבים. מנעת ממני 13 שנה של זיכוי הרבים. נכון שאני הייתי בתוך המערה. נכון שאני התעליתי. אבל איפה 13 שנה שיכלתי להציל את הציבור? איפה 13 שנה שיכלתי לדאוג לאחים שלי? איפה 13 שנה שיכלתי לקרב עוד אנשים? זה אני לא אמחל לך. זה אני לא אמחל לך. אני לא מוכן 13 שנה מנעת ממני. ולכן רבי שמעון בר יוחאי לא חזר למערה עוד 13 שנה. או עוד 12 שנה. לא חזר. כי הוא אומר, כל התקופה הזאת, מנעת ממני זיכוי הרבים. מנעת ממני לקרב עוד אחים טועים לקדוש ברוך הוא. וזה אני לא מוכן. תראו רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי מגיע למעלות כל כך, שהוא מצליח בתקופה כזאת גדולה להגיע לדרגות עצומות ששום תנא אנחנו שמענו עליהן. רבי שמעון בר יוחאי, ספר הזוהר הקדוש, גילה אותו לאור העולם, שהקבר שלו 24 שעות ביממה, לא בתקופה הזאת שסגרו אותו, אני לא חושב שקרה דבר כזה שסגרו את הקבר שלו, 24 שעות ביממה, מקום שוקק חיים, כל אחד שצריך ישועה עולה לרבי שמעון בר יוחאי, חיברו עליו פיוטים, שירים, ואמרתם כל אחד, רבי שמעון בר יוחאי, הבן איש חי,
פיוט בר יוחאי, פיוטים ופיוטים, וכל מי שצריך משהו עולה לשם. זה המקום, זה הקבר הכי שנוערים עליו יותר מכל התנאים. המקום שני, פעם שמעתי שמשרד התיירות, שהמקום הראשון בתיירות זה הכותל המערבי, ומקום שני זה רבי שמעון בר יוחאי. אין קבר כזה, והיו הרבה גדולים בעם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי גילה את הזוהר הקדוש, ומה כואב לו? נכון שזכיתי לעצמי לטפל בעצמי 13 שנה, ללמוד בשבילי ולעשות ולהגיע לדרגות עצומות, אבל 13 שנה לא דאגתי לאחים שלי. 13 שנה לא זיכיתי את הרבים, וזה כאב לרבי שמעון בר יוחאי. ולכן הוא הרג את יהודה בן גרים. כמה מסר יש בדבר הזה, אחים יקרים? אנחנו לא התחבאנו במערה ולא הגענו אפילו לא לציפורניו של רבי שמעון בר יוחאי. אבל אנחנו צריכים להבין את המסרים, שתורה קונים בעמל. עלית למרום שבית השבי, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אל תפחד, תענה להם תשובה. אדם שלא יכול להילחם, אדם שמפחד, אדם שלא לוקח על עצמו, אני הולך לשיעור תורה, יתהפך העולם, השעה הזאת מיועדת לשיעור תורה, לא משנה מה קורה, הוא לא יצליח בחיים. אדם שלא לוקח זמנים לישון בשוויה, אני לוקח, אני חוטף את הזמנים הללו, לא יצליח לגדול בתורה. אבל הגדול מכולם שרבי שמעון כאב לו, זה זיכוי הרבים. כמה זיכוי הרבים אנחנו יכולים לעשות? כמה אנחנו מדברים על הנושא הזה? כמה הזיכוי הרבים, אני חושב, בדור הזה אפשר לעשות גם יותר מרבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי, כמה זיכוי הרבים יכול לעשות? כמה הוא יכול להסתובב? לכמה מקומות הוא יכול להגיע? אבל אנחנו היום, הזיכוי הרבים, יש לנו את הכלים שיכולים לחזק את כל עם ישראל, לחזק אחים ואחיות בשניות, בקליק אחד, בדבר אחד, במסר אחד, בחיוך אחד, בהתעניינות אחת, אפשר לחזק. ואנחנו מה נגיד? אם רבי שמעון כאב לו על ה-13 שנה האלה, מה אנחנו נגיד? מה נגיד בשמיים? למה לא דאגנו לאחים שלנו? דאגת רק לעצמך? נגיד שאתה, ברוך השם, מתחזק, שאת מתחזקת, ברוך השם, שומרת שבת, שומרת טהרה, שומעת שיעורי תורה, יש לך רב צמוד, יש לך רב צמוד, אתה קובע איתי מהתורה, יש לך כולל ערב, יש לך חברותה, יש לך שיעורי תורה מסודרים, אשריך. נגיד שאתה אשריך, שומר שבת כהלכתה, פיקס, לא אין תלונות עליך. האם הקדוש ברוך הוא ישאל אותך, האם דאגת לחברך? האם דאגת לשכן? למשפחה? הקדוש ברוך הוא ישאל, האם דאגת לתורה שלך, לתורה של החבר שלך? מסופר שפעם היה איזה אבא עשיר אחד, שהיה לו שני ילדים. היה לו ילד אחד גם שהצליח בעסקים, שנהיה עשיר, ועוד ילד אחד שלא הצליח, נהיה עני מרוד, כל אחד היה גר בחור אחר. אותו אבא היה לו את הבן זקונים בבית שלו, שהגיע לפרקו. אבא היה מבוגר מאוד, זה כבר ילד בן זקונים שלו, והוא אמר, אני רוצה לעשות לו חתונה דליקטס, כיד המלך, המחים פוארת שיש. הוא שלח מכתב לבן שלו העשיר, שגר במדינה פלונית, על החתונה, ושלח הזמן הגן לבן שלו עני. במכתב לבן שלו העשיר, הוא כותב לו, אני מבקש ממך, שתדאג לאח שלך, תדאג לי, ותדאג לאח שלך, שיבוא בצורה נאותה, לחתונה, לא בבושה. ואל תדאג, על הכל אני משלם. אותו בן עשיר ראה את זה, אמר, או-הו, אבא משלם את כל הוצאות החתונה. חביבי הלך, קנה לעצמו את החליפה, עמוד דרש ביותר, לאשתו, תכשיטי זהב, לילדים. הכל קנה את הדברים היפים ביותר. השקיע און תואפות, מה אכפת לי, אבא משלם? גם מבחינתו שהוא היה עשיר, עדיין הוא הגזים למעלה ולמעלה, כי יש מי שמשלם. מתקרב יעד החתונה, הוא מגיע, הוא לוקח מרכבה מכובדת, עובר דרך העיר של אח שלו, צועק לו, משה, יאללה, חתונה, צריך להתארגן. בוא, הבאתי לך כמה חולצות, כמה דברים. יאללה, יאללה, צריך להזדרז. הוא מסכן בקושי, נתן לו כמה שעות להתארגן, ויצאו לדרך. הוא מסכן מגיע עם חולצה מלוכלכת, הוא זה, עם מכנסיים נקיים, שהביא לו עם חולצה מסריחה, חליפה קרועה. בקיצור, הם בדרך לחתונה, הם מגיעים לשם, האבא עומד בחוץ,
מקבל את האורחים, הבן העשיר נכנס, כולו אומר כבוד, אבא מבסוט, איזה יופי, למה לא תתפנק? פתאום עובר הבן העני, ורואה אותו כולו מרופט, כולו ככה בא, בלי התארגנות, בלי כלום, מסתכל עליו, אומר, מה זה? טוב, הוא לא אומר מילה. עובר החתונה, כל החתונה, האבא הזה מסכן בבטן שלו, אוכל את עצמו, תראה, הבן שלי מגיע. טוב. עובר החתונה, עובר השבע ברכות. הם יושבים ביחד, ביום האחרון של השבע ברכות, הילדים עם האבא הגדול, מעבירים חוויות. ואז הבן העשיר מנסה לרמוז לאבא, אבא, היה הוצאות לחתונה? כן, אני יודע. היה הוצאות? כן. טוב, השם ישמור אתכם, הוא בא להיפרד מהם. הוא לא אבא, אבל כתבת שכל מה שנוציא לחתונה בשבילך, אז אתה תשלם לנו. נכון, נכון. אז הנה, בבקשה. הוא מוציא לו מה זה. חביבי, קבלה כאורחת הגלות. חליפה, מכנסיים, נעליים, לילד הזה, לילד ההוא. בבוסם, בסמים, עניינים, תכשיטים, כובעים. מרכבה חדשה, גם רהיטים בבית, זה לא יפה לצאת מבית שהוא לא יפה. קיצור, הכניס לו שם. אומר לו, בבקשה. מסתכל למה, אתה אומר לו, יפה מאוד, כל הכבוד, מחזיר לו את זה. לא, אבא, מה יפה מאוד? אתה כתבת שתזבי את הכסף. אמר לו, בני היקר, מה כתבתי לך בהזמנה? אמרתי לך, בני היקר, כל מה שתקנה לכבודי ובשבילי, אני מחזיר לך אותו. כל מה שקנית, כל מה שאתה מראה לי פה, עשית את זה לכבודך ובשבילך. אם היית מכבד אותי, לא היית מביא את אחיך בכזה בושת פנים. לא היית מביא אותו בכזאת בושה שאני כל החתונה, אני אוכל את עצמי, איך הבן שלי עם המשפחה וילדים נמצאים צורה כזאת. כל מה שעשית, עשית לכבודך. את זה אני לא משלם. אני אמרתי שאני משלם רק מה שעשית לכבודי. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא יבוא אחרי 120 שנה לכל אחד ואחד מאיתנו ויגיד לנו, אנחנו נבוא אליו, אה, ריבונו של עולם, תראה איזה יופי, כמה למדתי. אמר הקדוש ברוך הוא, יפה, יפה. איפה השכר? אמר, לא. עשית את זה בשבילך? תגיד, זבונה, איזה יופי, איך הוא יודע, איך הוא לומד, איזה אידיוט יש לו. הכל עשית את זה בשבילך, בשביל הגאווה האישית שלך. אם עשית משהו בשבילי, אז האם דאגת פעם ליהודי שישמור שבת, שניח תפילין? האם עשית משהו לכבודי שאני ייהנה מזה, ולא רק בשביל לטפוח על השכם שלך, כמה למדת ומה עשית? מה נענה ומה נאמר? אם אנחנו גם נשקיע בעצמנו, וגם נראה לקדוש ברוך הוא שכל מה שאנחנו עושים בעצמנו זה לכבוד הבורא, ואיך אנחנו מוכיחים שזה לכבוד הבורא? על ידי זה שאני משקיע באחים שלנו, על ידי שאנחנו מסכים בסובב, ממילא הקדוש ברוך הוא אומר, או, אני רואה שגם שעשית הכל בשבילי, כי הנה זה מוכח שגם את האחים שלך לקחת. אם נמשיל זאת במשל, שאדם אחד היה לו מפעל ענק, גדול ממדים, והבן שלו מגיע לסיור במפעל, מפעל של 400-500 עובדים, והבן מסתובב במפעל והוא רואה כמה עובדים בצד משחקים, ועוד כמה עובדים בצד אוכלים, ועוד כמה עובדים בצד יושנים. מה אותו בן יעשה? איך באת לי? מפעל שלי? זה סבתא שלי. הילך, כנס לאבא שלו רגיל, האם זה בעינם נורמלי? בן שאכפת לו מהמפעל של אבא שלו, הלו, מה אתה עושה? הלו, מה אתה עושה? הלו, מה אתה עושה? הלו, מה אכפת לך? מה אתה מתערב? זה מפעל של אבא שלי. אם לא ישמעו, לא הולכים, אבא, אתה יודע שעובד פלוני ואלמוני וזה, מועלים בעבודה. אכפת לך, נכון? יגיד הקדוש ברוך הוא, 15, האם אכפת לך? אז לא ביקשתי שתלך ותהיה שוטר ותגיד לכל אחד, הלו, מה אתה עושה? זה המפעל של הקדוש ברוך הוא, העולם הזה, זה מקום של אוצר, כל מצווה, כל משהו זה נצח. האם היה אכפת לך? ניגשת פעם לאחיך להגיד לך, לא. צריך להתחזק. ויש משהו יותר מפחיד, אם אתה יודע שהוא לא יקבל ממך, ואם אתה יודעת שהוא לא תקבל ממך, האם פעם התפללת עליה? התפללת עליו? התפללת עליה?
אנחנו יודעים את הגמרא במסכת ברכות, שהגמרא מביאה שמה, שהיו שכנים של רבי מאיר שהיו מצערים אותו, היו מציקים לו, ורבי מאיר רצה להתפלל אליהם שימותו. אמרה לו אשתו ברוריה, למה אתה מתפלל אליהם שימותו? בגלל שכתוב בפסוק, כי תמו חצאים מן הארץ? ורשעים עוד אינם, הכוונה שימותו? אמרה לו ברוריה רבי מאיר, לא, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, וממילא הרשעים עוד אינם. מספר את הגמרא שבאמת ככה היה, הוא התפלל להם שיחזרו בתשובה, יחזרו בתשובה, ורשעים עוד אינם. אז התביעה תהיה לנו קשה, גם אם אתה בידיים לא הלכת ודפקת בדלת של השכן, או הלכת וגררת עם מישהו, האם התפללת עליו? האם התפללת על אותו בן אדם שהקדוש ברוך הוא יפתח לו את ליבו בתלמוד תורתו, אתה רואה מישהו שקשה לו, שהוא לא מצליח, הוא מנסה, או מישהו שחשוב לך מהמשפחה, אחיך, אבא שלך, סבא שלך, דוד שלך, שכן שלך, האם פעם הזכרת אותו בתפילה, ריבונו של עולם, תפתח לו את הלב בתלמוד תורתך הקדושה, שיחזור בתשובה? הרי אותו ילד שנמצא במפעל של אבא שלו ירוץ ויגיד, אבא בבקשה תפתח להם את הלב, האם אנחנו לא נגיד לריבונו של עולם תפתח להם את הלב? בוודאי שגם בזה יאמר שכל המתפלל חברו נענה תחילה, גם לך בוודאי פתח הלב, אבל לפחות להראות שאכפת לנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, להראות שאכפת, להראות לך שאכפת מהחברה ולא רק מעצמך. וזה היה הצער של רבי שמעון בר יוחאי, ש13 שנה הוא לא יכל לדאוג לשני, הוא לא יכל ללמד תורה לאחרים, לזכות את הרבים, 13 שנה הוא לא הסכים לוותר עליהם, לכן הוא לא חזר שוב למערה, ולכן הוא קיפיד על רבי, על יהודה בן גרים. את זה אנחנו צריכים ללמוד מגדול התנאים, הרשב"י, זכותו תגן עלינו, ללמוד כמה שיותר לנסות לזכות את עם ישראל, במיוחד בכלים שלנו היום, שזה בלחיצת כפתור, לא צריך לשכנע אף אחד, לא צריך לדפוק בדלתות, בוודאי שמי שעושה את זה, השרב של חלקו, אבל לפעמים אתה יכול בסרטון קטן של 2-3 דקות לשלוח ולחזק אנשים. פעם אחת לקרוא לשחרר שלך לבוא איתך לבית כנסת. להראות שאכפת לך, גם אם לא הצלחת. תראה מה הקדוש ברוך הוא ניסיתי. ולהתפלל עליו, אם באמת אתה אוהב אותו, להתפלל, ריבונו של עולם, בבקשה, תפתח את הלב שלו. תפתח את הלב שלו, אולי זה יעזור. זה מה שאבא רוצה מאיתנו. אבא רוצה מאיתנו אכפתיות. אדם שמראה שאכפת לו, הקדוש ברוך הוא מבין שהבן הזה לא דואג רק בשביל עצמו, אלא דואג גם לאחרים, וכל זה לכבודו יתברך. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם ללמוד ממעשיו של התנא האלוקי, ולא להגיד, זכותו תגן עלינו, זכותו תגן עלינו, וזה זה יתסתיים. לראות, לקחת משהו, הידוע שגדולי ישראל שלא נדע, שהיו נפטרים, היו באים בהלוויה, הגמרא מספרת, שגדול בישראל נפטר, היו באים ואומרים, שאותו תנא, שאותו אמרה שנפטר, היה מקפיד במשהו מסוים, היו שואלים, מי מוכן לקחת על עצמו לא ללכת 400 לתפילין. מי מוכן לקחת על עצמו משהו שאותו צדיק היה עושה בשביל להמשיך את השושלת, להמשיך את הדרך, להמשיך במעשיו? אותו דבר אנו. אנחנו לא יכולים להגיע לדרגה ולא להבין מי זה היה רבי שמעון בר יוחאי בכלל. לא קרוב, אבל לפחות ללמוד ממה שאנחנו מבינים ממעשיו, אנחנו כן יכולים. כל אחד לפי השגתו, לפי הבנתו, יכול לקחת איזה משהו קטן, להגיד רבי שמעון, זה העילוי נשמה הכי גדול רבי שמעון. לא זכינו השנה להגיע אליך ל"ג בעומר, להשתתח אצלך. לשבת ולקרוא דף זוהר, בלי הבנה. לשבת להדליק נר לכבוד רבי שמעון, להגיד רבי שמעון, תעתור בעדי בתפילה. בעדי, ובני משפחתי, והשכן שלי, ואבא שלי, ודוד שלי, כל אחד לפי מי שקרוב אליו והוא רוצה, שיפתח לו הלב. או, לבקש מרבי שמעון שיעתיר בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא על יהודי שפתח לו הלב? אני בטוח שלא יהיה שמחה גדולה לרבי שמעון. וממילא גם יעתיר עליך על הדברים הפרטיים, עלייך על הדברים האישיים. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם. לכל עם ישראל לרפואה שלמה, לבשרות טובות. הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים במגפה הנוראה. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם בזכות רבי שמעון בר יוחאי יעצור את המגפה ותעצר המגפה כמו שהוא עשה בלוד. ככה רבי שמעון יעשה ותעצר המגפה בעזרת השם. שנזכה בעזרת השם לא לחזור לשגרה רגילה. כן, לשגרה של אנשים בריאים ושלא יהיו חולים, כן. אבל לא לשגרה של עוד פעם שחיקת החיים וכל אחד יחזור לבלגן שלו. כל אחד יעשה את זה לעצמו. לקבוע ושביא את השוויו, לקבוע עיתים לתורה. בוודאי שנזכה בעזרת השם לחזור לשגרה האמיתית שהיא שגרת ימי המשיח, להגיע לגאולה שלמה בקרוב, במהרה בימינו, אמן כן ירצון, חזקו ואמינו.